הווליום מאוד גבוה בשטחים. כאילו, מדברים בצעקות. גם אחד עם השני, וגם, כאילו, גם אחד עם השני, אחי, יש מין כזה דיבור כזה, וגם את בתור בחורה, זאת אומרת, זה גם מצחיק, את מקבלת המון מאפיינים גבריים, כאילו. פתאום מוצאת עצמך גם בדיבור שלך, תחילה לדבר קצת כמו בן, כאילו. כי התקרב יותר זה, את מסתירה סימני נשיות בהרבה מאוד מקומות, נגיד. אני נגיד, תמיד הייתי הולכת עם, היה מאוד קר בחברה, הייתי הולכת עם חרמונית. אתה נראה כמו דובי גדול, אתה לא, לא נראה בחור או בחורה, או כאילו. אתה מנסה להסתיר את הסימנים הנשיים שלך. כדי... כי כולם יודעים שאתה אישה, זאת אומרת, זה לא ישנה, כן? כדי להיות אחד בחבר'ה, כאילו, בשביל להיות חלק. כולי ארבעה ימים בגדוד, פעם כשאני שאני רואה את החיילים שלי, כולי מתרגשת וזה, עברתי בין הפלוגות, ככה מעט, פה בת חדשה, מאוד מעניין. ואז ראיתי שיש להם ביד כאלה מסבכות, שזה מחוזות תפילה. וקוראנים קטנים, שאתם, איזה יופי, כולי תמימה, מאיפה יש לכם את זה? אז אמרו, הבאנו מקלקיליה. אמרתי, מה זאת אומרת? אני בדיוק יצאתי מקורס חוויה, לימדו אותי שזה אסור, שזה נקרא לבזוז, זה לא יפה. והם אמרו לי, מה, זה בסדר, זה בסדר. ואז כמה ימים אחרי זה הגעתי לשיחה אצל מפקד הגדוד, והם שאלתי, נו, איך את מתרשמת מאיתנו, מה את חושבת עלינו? איזה כיף, הגדוד נהדר, אנשים נפלאים, באמת. אבל ראיתי שהפלוגה הזאת והזאת לקחה ככה מסבכות וקוראנים מקלקיליה, ואולי שווה לשים לב לזה שהם עושים כאלה דברים. ואז עושה לי, מה? מה את בטוחה? אומרת לו, כן. אז הרים טלפון ככה למפקד של הפלוגה, למ"פ. אומר לו, תשמע, יושבת אצלי המש"קית חינוך, היא אומרת שהיא ראתה אצלך בפלוגה ככה וככה וככה. המ"פ אומר לו, היא שקרנית. אני ככה הייתי מאוד מזועזעת, הוא אמר לי, טוב, אם זה באמת קרה, זה יטופל בחומרה. אוקיי. כעבור כמה ימים הגעתי לפלוגה הזאת. ראה אותי המ"פ הזה, אמר לי, את המש"קית חינוך, אה? שהלשנת עלינו למג"ד. והחיילים שלו, פתאום התחילה להיות מין כזה... אני לא יודעת אפילו איך לתאר את זה, כאילו מין חרם כזה עליי. ארבעה חודשים לא נתנו לי להיכנס להם לפלוגה. הייתי עוברת בגדוד, והיו רואים אותי, היו יורקים על הרצפה. היא כמורה! עוד מאוד התחרטתי שעשיתי את זה. לאבא, אם זה דברים שהם קטנים, אני אשתוק. זה מאוד חשוב המקום החברתי שלך בגדוד. את צריכה להיות הבחורה החמודה והמקסימה שאוהבים אותה, שבאה לשמח בשמירות ויש לה ריח טוב מהשיער. לפעמים זה נורא נוח בתפקיד הזה, זה תפקיד נורא נעים. זאת אומרת, את... כל מה שאת צריכה, את לחפוף מדי פעם, כאילו. ...